כדור חוזר לכפר סבא, סוקין, שהוא בא כדור עם החסימה, הוא מגיעה ראשונה, בלכלוך החסימה נקרא לזה כך, סטניסלב נבי אדומסקי. כדור חסימות ברמה אירופאית, מגיעים גבוה, ארבע ידיים. איזה סרב גדול, יפה מאוד העבודה גם של רוטמן, הנה סבא, נחסם! קובל, גם הוא רוצה שילך אל הרשת הבחור הזה. מהאוהדים של מטה אשר. איזה יופי רוטמן, אבל יוצא החוצה. קובלצ'וק, עוד חסימה, לא נוחה את הכדור. פעם נוספת, תנסה את זה, והנה באה הנקודה של מטה אשר עם אבידומסקי. בקבלה, עושה עבודה טובה. גניס, פויר, קובלצ'וק, אבידומסקי. נופל לגניס וסבא בין הידיים, לשניהם. ומי הלך לסבא פעם? ומי הלך לסבא פויר? מה זה הלך? פויר בא, הלך אליו גם, אתה יודע. גולדרין. קובלצ'וק, נבי אדומסקי, עם הנקודה למטה אשר. שלוש עשרה, עשר, לכפר סבא. הנה בא הכדור של נבי אדומסקי. איזה סרב, וואו! מילשטיין, כפר סבא מעבירה את זה לצד השני. צ'וק, קובלצ'וק, ונבי אדומסקי עם הבומבה, עם האנרגיה. איזה סרב, בואנה, זה סרב יותר מהר מהקודם שדיברת עליו. הדרום יש אזעקות על כאלה כדורים. אנחנו עם פסק זמן, טיימאוט של שגיא ברעב, 13-11. בלתי אפשרי לפויר, סבא דבש, מילשטיין, קלוף, פויר, פעם נוספת, ונבי אדומסקי עושה נקודה אדירה למטה אשר עכו, נקודה שאולי שווה ניצחון במערכה הזאת. קובלצ'וק, לנבי אדומסקי, בין הרגליים של סבא דבש, הכדור הזה נופל. מטה אשר עכו הפכה, צ'וק. פעם נוספת אצל קלוט, לא נוחת, פויר, קובלצ'וק, נבי אדומסקי בפנים, נקודה אדירה של מטה אשר עכו. וואו, סטס נבי אדומסקי, מתפוצץ. גניס, עוד פלוטר. כדור עולה להתקפה של נבי אדומסקי. יש לו את היכולת לעלות כל כך גבוה כשהכדור מגיע בתסכום אחר. גם ישראל כץ יחתימה. נשאל אותו. זה הבלי מילה על נקודה ראשונה. רק שתי נקודות עיקרון של הפועל כפר סבא. ויינשטוק בקבלה, הנה גולדרין. מעלה את סבא דבש להתקיף. אני סוגר לו את מהשאר ומנסה לקחת את הכדורים בארצות. יש קבלה, מילשטיין הביא את הכדור מחוץ לאנטנה. זה נתון נהדר, כי במשחק הראשון הפועל כפר סבא עמדה על 43%. אינה. אז קודם כל בכפר סבא שגיא ברעב לא מרוצה מההגנה, הוא מבקש לשחקנים לשפר את ההגנה. הוא אומר שהם לא עוזרים למיכאל למסור את הכדור. והנחיה שלישית, גם את הסרב החזק של מטה אשר צריך להשאיר גבוה על אמצע המגרש. נועם כץ מנהל הראשי במטה. מתקרב לדו ספרתי, הוא צריך עוד נקודה אחת. זינדוף. ההגנה הזו של דבש. זהו, עמדת השידור כמעט. גם עכשיו הצליחו להוציא אותו ונראה איך הם ימשיכו. מילשטיין. כדור לא נופל. עכשיו זה נופל. נבי אדומסקי, נקודה שלישית ברציפות. באותו אי כיבוד חוזה לטענתו. שעליו הוא חתם עם הקבוצה בתום העונה שעברה. שתי נקודות באייס. עוד שלוש טעויות של מטה אשר. ועוד שלוש טעויות כמו האחרונה של הפועל מטה אשר. עכו. נבי אדומסקי.
קשה לשים לב, שלושה חוסמים הגיעו לחסום אותו. עכשיו גולדרין, כדור רך, חלש. והנה נביאדובסקי, מגיע בדרך הפייק. עיתון שלך אינה פתיחת המערכה השנייה. אז המטה אשר נועם קץ אומר לשחקנים שלו, עיקר הטעויות שלנו הם טעויות ריכוז בסוף המערכה, לא הגענו לחתום את המסלים של כפר סבא וטעינו המון בסר, וכפר סבא כמובן שם. אנחנו נתגעגע לאותם ימים. גם מכבי תל אביב. נקודה חשובה מאוד עכשיו של נביאדובסקי. כמו צולבת לכדורגלן. כדורגלן או כדורסל. כדור טוב של נביאדובסקי, אולי זה ירגיע. בוקין. מקשה מאוד בסרבים שלו, עידו דוד. יופי של מסירה של עידו דוד. ונביאדובסקי בטרפת. 8 נקודות. משחק על נקודה אחת. 2-0 מובילה הפועל כפר סבא. תסמונת המערכה השלישית, אל תשכח. לא מאמין בו. וואו, מזל שיש את זינדורף. נביאדובסקי עושה בלוקאוט. אלה הרגעים של... טוב, זה מעבר לתחולה כאן, זה מדהים. וניסה שם גולדרין להערים בכדור גבוה. נביאדובסקי נחסם פעם שנייה. עוד כדור שהולך אל האוקראיני, קרוב מדי לרשת. הנה ההזדמנות של כפר סבא להפוך. בלוק נהדר של נביאדובסקי. אנחנו רואים פה המון חסימות, מלובן עם שתי הקבוצות. פה הכדור טיפה נמוך לקלוט, נשאר לו רק להנחית אלכסון. בוא אני אתגר אותך בעניין הזה, תראה מהזווית הזו. 2-2, פתיחה צמודה. הכדור הזה דרך נביאדובסקי לקובלצ'וק. הנה הנקודה שלו, איזו התקפה יפהפייה. מה, קפצו עליו שלושה, והוא הנחית מעל החסימה, וסוקולוב חוסם שבאמצע, לא איזה ילד. ותראה איזו מסירה חכמה של קובלצ'וק, משאיר אותו מול שני חוסמים. והסרב צריך את הכיוון שלו. והנה הוא קיבל את הכדור, והוא גם זה שיתקיף, והוא גם זה שמסיים במהלך יפהפה. סטס נביאדובסקי. עכשיו את הסרב של סבא. הולך על נביאדובסקי שיתקיף, כדור טוב, נביאדובסקי מנצל את החסימה. הנה סוקולו, קבלה טובה מאוד של זינדורף. וואה, נביאדובסקי לוהט, הפועל מטה אשר עכו לוהטת. אף אחד כמעט מהסרבים לא הולך לכיוון של נביאדובסקי, ואני אומר לך, אני לא יודע אם סגיר... 15 במספר, פויר מאחור, הכדור לנביאדובסקי שלוחץ אותו מלמטה. ומקבל את הנקודה, 19-14, הקהל של הפועל מטה אשר עכו מתחיל את החגיגות. אני חשבתי שבן סימון נגמל מהעניין הזה, והכדור לא נופל. צ'אנס גדול להפועל כפר סבא לחזור. זהו קלוט, וקלוט לא מסוגל לסיים כדור. וואי, תראו מה עושה לו נביאדובסקי. מה, המסירות של מישטיין לא מגיעות לאנטנה, זה מאשר תלות להנחית על הישר. אבל כל הישר פתוח לך, פעם אחת תלך לשם. שומעים כאן 640 הצופים. כדור קשה נוסף לזינדוף. זה טוב, פויר לא מצליח לסיים, והכדור הזה לא נופל. עכשיו סבא, ההזדמנות של המטה לקחת נקודה בשיניים, והם עושים את זה. איזו הנחתה של נביאדובסקי. מה? אני לא מצליח להבין מה היה בכדור הראשון הזה של סבא. כדור פשוט. שמע, סבא סובל מנפילות מתח לא ברורות כל כך הרבה פעמים. זה כדור שעושה 21...